רבה אבי. שומעים אותי בסוף? בלי מיקרופון, שומעים אותי? אוקיי. חשבתי חיים קלים יותר, אבל לא נורא. טוב, כן, אז היום בעצם אנחנו נדבר על שימוש בעצם בטכנולוגיה של IaaS, של Interactive Runtime Technology, תוך כדי שימוש בעצם בביצוע בעצם של Manual Penetration Test, או Code Review. קצת בעצם עליי, כמו שאבי אמר, כרגע מוביל את הפיתוח בסיקר, מוצר של סינופסיס, קצת יותר מ-18 שנים בעצם בתחום של הפיתוח וסקיוריטי. בעבר גם כן ניסיון ב-end-zone penetration testing, מודיעין וכו', לא על זה באנו בעצם לדבר היום. אג'נדה. אוקיי, בגדול, אנחנו בעצם נדבר קצת קודם כל על למה בכלל אנחנו צריכים להשתמש ב-runtime או מה רע בעצם במה שאנחנו עושים היום בהקשר של חלק מה-design review או penetration testing. נדבר אחרי זה קצת גם כן לגבי הרעיון, זאת אומרת, מה הרעיון שעומד מאחורי ה-runtime, שימוש ב-runtime ב-code review, או PT, קצת לגבי implementation, איך בעצם בפועל עושים את זה, וגם כן איזשהו דמו קצר. אז קודם כל, מה רע בעצם במה שאנחנו עושים היום בהקשר של code review או penetration testing? קצת להכיר אתכם, כמה מפה בעצם הם penetration testers או ex-penetration testers, לא רע. וכמה בעצם משתמשים בשירותים של פנטסטינג? לא רע. זה מאוד רלוונטי בעצם עבורכם. למה בעצם? מה בעצם רע במה שאנחנו עושים היום? אז בעצם יש יותר מדי tools, אוקיי? מה הכוונה? יש בעצם יותר מדי שורות קוד, פחות מדי זמן. יש בעצם פרויקטים שמקבלים מאות אלפי מיליוני בעצם שורות קוד באפליקציות. פרויקטים שיכולים להיות בין שבוע לחודש, וזה עדיין לא מספיק, כי זה בעצם בן אדם, הוא צריך לעבור עכשיו על השורות שם. אם אנחנו בעצם מדברים על penetration testing, אז אנחנו בעצם מדברים על too many entry points, pages, parameters, אוקיי? יש לנו בעצם עכשיו דפים שמשתמשים בהמון המון פרמטרים, המון המון בעצם דברים שנשלחים לסרבר סייד, אוקיי? יש בעצם המון JSON requests, לא JSON requests, HTTP parameters. קחו בעצם לדוגמה דף מסוים שמכיל עכשיו בין 50 ל-100 פרמטרים, אוקיי? בתור penetration tester, או בתור מישהו שעושה code review, מה אתם בעצם עושים קודם, אוקיי? אתם תוקפים, מנסים בעצם עכשיו להזין גרש בכל אחד מהפרמטרים. יש כל כך הרבה סוגי attack vectors, יש לנו בעצם SQL injection, LDAP injection, XPath injection, XML injection, directory traversal, אפשר להמשיך ככה המון days and nights. אז בעיקרון, מה שאנחנו בעצם באים לעשות כאן, זה לחשוב איך אנחנו תוקפים את הבעיה הזו, בעצם איך אנחנו לוקחים את הסקופ הגדול הזה שיש לנו ב-PT או ב-code review, ובעצם מנסים לחשוב איך אנחנו עושים את זה בצורה הרבה יותר יעילה, תוך כדי שימוש בעצם בטכנולוגיות של runtime analysis. עוד דברים בעצם שאני רוצה להזכיר כאן, זה בעצם שיש המון המון פרמורקים חדשים, יש המון third party components. היום כל שני וחמישי יוצא בעצם איזשהו framework שבעצם מספק יכולת כזו או אחרת. יש המון המון open source components באפליקציות שאנחנו בעצם משתמשים בהן ביום-יום. זה לא משהו חדש. בתור code review, מישהו שבעצם בא לבצע את ה-code review, אני עכשיו צריך להכיר את הטכנולוגיה, צריך להכיר את ה-framework, להבין בעצם מה הקונפיגורציה שם, איך בעצם כל דבר מתמפה אחד לשני. יש המון פעמים שיש קוד דינמי שמתבצע מאחורי הקלעים, אוקיי? זה משהו שמאוד מאוד מקשה על טכניקות של code review ו-penetration testing. כמובן שבעצם מהכמות הגדולה של הדפים והפרמטרים ועודף המידע בעצם, זה הופך את הכל להרבה יותר מורכב והרבה יותר קשה בעצם לעקוב אחרי ה-flow הזה של הקוד, של האפליקציה. אז מה בעצם המוטיבציה כאן? כמו שאמרנו, בעצם המוטיבציה כאן זה בואו לא בעצם נלחם בתחנות רוח, כן? בואו לרדוף אחרי רוחות. בואו נתקוף ובעצם נתפקס על דברים שקיימים באפליקציה, ונוותר מראש על וקטורים שלא רלוונטיים בכלל לאפליקציה, אוקיי? מה שאנחנו בעצם נזכיר כאן היום, אנחנו בעצם נראה איך אפשר בעצם לבצע מעין הייבריד של penetration test או code review.
זה בעצם שילוב שבו יש בן אדם שיושב מאחורה, מבצע את הפנטריישן טסטר, את הפנטריישן טסטינג, או את הקוד ריוויו, והוא משתמש בעצם ב-runtime technology, כדי בעצם להעצים את היכולות שלו. אוקיי? כלומר, לא לבצע דברים מראש שלא קיימים באפליקציה. אם אין SQL, אם אין SQL באפליקציה, לא יש שם SQL injection, נכון? אז זה בתור דבר ראשון. דבר נוסף, אז כמו שאמרנו, יש המון המון פרמורקים, אוקיי? אנחנו בעצם היינו רוצים להפוך אותם לשקופים בעינינו. אנחנו בעצם רוצים להפוך את הדבר הזה למשהו שיהיה שקוף מבחינתנו. זאת אומרת, אנחנו נגיע לעשות את הפנטריישן טסטינג, את הקוד ריוויו, לא בעצם ניתקל בכל המכשלות האלה, שבעצם מציבים לנו כל הפרמורקים החדשים האלו. כמובן להתמקד רק על relevant code sections. ודבר מאוד מאוד חשוב, בעצם התפוקה, בעצם הvalue שאתם מקבלים עבור הכסף שאתם משלמים בתור כאלה שהזמינו penetration testers, הוא הרבה יותר גדול. אתם בעצם צריכים לבוא ולהגיד למי שאתם מזמינים בתור penetration tester, תשתמש ב-runtime, ב-interactive penetration testing. למה? כי אתם בעצם תרוויחו הרבה יותר כסף מזה. למה? כי בעצם הוא יהיה הרבה יותר יעיל, הוא לא בעצם מזבז זמן על דברים שלא קיימים באפליקציה. בתור penetration tester, אתה כמובן תפיק הרבה הרבה יותר בזמן שיש לך. יש לך זמן מאוד מאוד קצוב, אפליקציה ענקית, אין טעם בעצם לבדוק דברים שלא קיימים שם. אז בעצם, מה הרעיון מאחורי הפתרון הזה? עכשיו, זה בעיקרון פתרון מאוד מאוד פשוט. זה לא משהו שהוא מסובך, זה משהו ש... זה כלים שבעצם כולנו מכירים היום-יום, וזה פשוט להשתמש בהם בשביל להעצים את היכולות של אותה בדיקה, אותה penetration tester, אותו code review. מה בעצם הכלים האלו? אז הכלים האלו בעצם זה debugging techniques ו-instrumentation, אוקיי? פה אני בעצם מזכיר live debugging techniques at provider level. תכף בעצם ניגע בזה ונסביר למה בעצם provider level, למה זה בעצם חשוב. כמה מפה בעצם עבדו עם debugger בעברם? מצוין, הרוב. אתם מכירים בעצם איך דיבאגר עובד, זה מאוד פשוט, קונספט די ידוע. כמעט כל מי שעסק אי פעם בפיתוח, השתמש בדיבאגר. אינסטרומנטיישן, יש פה אנשים שמכירים אינסטרומנטיישן, יודעים מה זה אומר? פחות, אבל זה בסדר. אז אני רוצה קצת לדבר איתכם, לא להיבהל מהשקף, זה לא משהו שאנחנו בעצם נצלול לעומק ונתחיל לעבור פה על כל בייט קוד אינסטרקשן. אני רוצה לדבר איתכם קצת מבחינת ג'אווה, אוקיי? כי Java זה בעצם משהו שהוא מאוד מאוד מוכר לכולם, מאוד common, כולם בעצם מכירים Java, ומאוד קל בעצם להסביר את הקונספט הזה כשמדובר ב-Java. כמובן שהקונספט הזה רלוונטי גם לשפות אחרות, ל-.NET, Node.js וכולי. מבחינת Java, אז כמו שאנחנו בעצם יודעים, Java בעצם יש מה שנקרא intermediate language, אוקיי? יש בעצם את ה-Java bytecode. כלומר, כל השפות האלה שמבוססות על Java, סקאלה, ג'רובי, ג'יי פייתון וכולי, כולם בעצם מתורגמות למה שנקרא בייט קוד. אוקיי? ואת הבייט קוד יש בעצם את ה-JVM שלוקח, מתרגם את הדבר הזה למשין קוד. מה שאנחנו רואים בשקף כאן, זה בסך הכל כמה שורות בעצם בג'אווה. אנחנו רואים בעצם איך נראה הבייט קוד, אתם לא צריכים להכיר את זה, וקצת איך זה נרשם בדיסק, שזה גם כן פחות מעניין, זה רק כדי להראות לכם מה הכוונה בבייט קוד. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם רואים פה זה משהו מאוד מאוד חשוב, אנחנו בעצם נתמקד קצת בשקף הזה יותר משקפים אחרים. אנחנו בעצם רואים מצד שמאל איזשהו tested application, איזושהי אפליקציה. אני תכף אעשה זום אין כדי שתראו את הקוד, יש פה בעצם איזשהו קוד שבעצם מבצע קריאת execute, SQL execute. עכשיו שוב, אנחנו בעצם מדברים פה על SQL injection, זה נכון לגבי כל פרצה של injection, dir traversal וכולי. זה משהו שיכול מאוד מאוד להיות שימושי עבור pen test או code review. אני רוצה רגע לעשות זום אין כדי להראות לכם את הקוד. לא נורא. מה שבעצם אנחנו רואים פה זה סך הכל, למעלה אתם רואים איזשהו שרשור של SQL. יש פה בעצם string concatenation, שבעצם משרשר
כל מיני חלקים בטקסט ל-SQL 1, ולאחר מכן יש בעצם את ה-JS Execute, אוקיי? כל הקוד הזה זה בעצם custom code, אוקיי? זה בעצם אומר שיוזר רשם את הקוד הזה, זה קוד של האפליקציה. מה שבעצם אנחנו אומרים, זה שלא משנה אם יש בעצם קוד באפליקציה שפונה לדאטאבייס, פונה ל-LDAP, פונה בעצם לכל נכס שאותו אנחנו בעצם רוצים לתקוף, מעוניינים לתקוף, כמו פייל סיסטם וכולי, אנחנו בעצם אומרים שכולם בעצם חייבים לעבור דרך מה שנקרא פרוביידרים, אוקיי? מה הכוונה בפרוביידרים? הכוונה בעצם שאם אני עכשיו, בדוגמה הזו, עובד עם MySQL דאטאבייס, אני בעצם חייב לעבוד עם פרוביידר של MySQL, אוקיי? כדי לעבוד בעצם עם פרוביידר של MySQL, אם בעצם מוסיף עליו רפרנס, בסופו של דבר, הקריאה הזו, בעצם הקוד אקזקיושן, יגיע ל-MySQL Statement Execute Query, אוקיי? מה בעצם אנחנו מרוויחים מזה? אז בתור penetration testers, אם בעצם הייתה לנו בעצם את היכולת לשים פה איזשהו breakpoint, בעצם להבין מה כל הטראפיק שעובר דרך הקריאות האלו ל-execute query ומה כל המידע שעובר שם, היינו בעצם יכולים להבין אם כשאנחנו עושים לוגין פשוט באפליקציה, יש למשל שימוש ב-SQL בצורה מאוד מאוד פשוטה. כל מה שאנחנו עושים זה מתחברים לאפליקציה, תכף גם כנראה איך, מתחברים לאפליקציה, שמים בעצם breakpointים שאותם הbreakpointים האלה הם בעצם מוגדרים מראש. היתרון בזה שזה בעצם providerים, הוא בעצם שהקוד הזה הוא לא משתנה יותר מדי. אוקיי? זה הproviderים, זה לא הקוד של האפליקציה. כלומר, אם עכשיו אני מכיל סט של breakpointים עבור MySQL, עבור Oracle, עבור MSSQL וכולי, LDAP, file system, אני מכיל בעצם איזשהו פקאג' של כל הברייקפוינטים האלה, ואני בעצם משתמש בהם, שם אותם שם בעוד מועד באפליקציה, אני בעצם מתפוס כל אקטיביטי שמגיע בעצם מהאפליקציה לכיוון הזה. אוקיי, זה ברור? שאלות עד כאן? אוקיי, זו שאלה טובה. מה שבעצם הוא שאל כאן זה אם אנחנו מניחים שאנחנו יודעים להגיע לכל הנקודות באפליקציה. עכשיו, בתור penetration tester, אתה בעצם מקבל בדרך כלל איזשהו לינק לאפליקציה, נכון? ואיזשהו סקופ לבדיקה. כלומר, אתה גם ככה צריך לעבור על הסקופ של הבדיקה, ואתה צריך בעצם לגוע בכל חלק וחלק באפליקציה. כנ"ל לגבי code review. זאת אומרת, אם יש לך איזשהו code review, אתה בעצם מקבל איזשהו code section, ואתה אמור לדעת בעצם מה הסקופ שלך. אוקיי? כלומר, יש פה איזושהי הנחה שאתה כן יודע לתפעל את האתר וכן בעצם יודע לגוע בכל הנקודות, וזה נכון, אוקיי? עוד שאלות לפני שממשיכים הלאה? אוקיי. אז רק אני רוצה שוב פעם לסכם מה בעצם אנחנו אומרים עד כאן. כל מה שאנחנו בעצם אומרים זה שאנחנו בעצם מגיעים לבצע את ה-PT או את ה-Code Review. לפני שאנחנו בעצם ממש מבצעים את ה-Penetration Tester, אנחנו בעצם מתחברים לאפליקציה, מנטרים אותה, שמים בעצם סט של breakpointים כדי לתפוס בעצם את כל התעבורה שבעצם תהיה עבור פרוביידרים של נכסים מסוימים, כמו שוב דאטאבייסים, פייל סיסטם, LDAP וכולי, וברגע שאנחנו בעצם מפעילים את האפליקציה, אנחנו מקבלים אינדיקציה האם יש פעילות כזאת באפליקציה או לא, אוקיי? עכשיו, כמו שאנחנו בעצם רואים בדוגמה הזו, לא רק שאנחנו גם יודעים להגיד מה שיש בעצם פעילות של SQL, אנחנו גם כן יודעים להגיד איך נראה ה-SQL הזה, אוקיי? כלומר, יודעים להגיד איך הוא נראה בצורה של איך הוא נשלח בעצם כבר לדאטאבייס. אנחנו לא צריכים לעקוב בעצם בקוד כאן ולהבין מה המשמעות של כל החיבורים פה של הפלוסים והשרשורים של הסטרינגים. אנחנו בעצם כבר רואים ישירות את הסטרינג שנשלח לדאטאבייס עצמו. כמובן, כחלק בעצם מהיתרונות של הראנטיים, אנחנו גם כן יודעים לעשות טרייסביליות, זאת אומרת טרייסבק. אם אנחנו עכשיו, יש לנו היט על execute query, אנחנו גם כן יודעים להסתכל בסטאק טרייס ולעלות למעלה עד לשלב של היוזר קוד. כלומר, לא רק הרווחנו את זה בעצם שאנחנו יודעים שיש טראפיק שמעניין אותנו, יש בעצם בזמן הלוגין, יש בעצם SQL, אני יודע ששווה לי כן לבדוק שם SQL injection, אוקיי? אנחנו יודעים בוודאות, יש פה SQL, אין לי מה לוותר על הפרמטרים האלה. לא רק זה, אני גם יודע להגיד איך ה-SQL הזה נראה. זאת אומרת, אם אני בעצם יכניס שם איזשהו value, וראה שה-value שלי מופיע פה, למשל, username, אני רואה שעכשיו אני מזין תמיר בלוגין, ותמיר מופיע כאן בשאילתה,
אני יודע שהvalue שלי הגיע מהpages אל השאילתה עצמה. אוקיי? זה מעולה. אני לא צריך לנחש עכשיו איך אני בעצם עוקף מנגנונים מסוימים, אם אני מזריק גרש, אני צריך לעבור איזשהו תנאי אור מסובך וכולי. בנוסף לזה, מה שאנחנו בעצם מרוויחים פה, זה שוב, אנחנו מסתכלים אחורה ורואים בדיוק מה הקוד באפליקציה, בקוד של היוזר שמשתמש בעצם בשאילתה הזו. יודעים בעצם להסתכל מסביב, במובן של קוד ריוויו, ולבדוק אם חסרה פה בעצם סניטציה או איזושהי בדיקה אחרת שיכולה למנוע את הדבר הזה. אוקיי? ושוב, מבחינת אפורט, כבר באתי עם הברייקפוינטים האלה מבעוד מועד, כן? זה מוכן. לא הכנתי שום דבר מיוחד עבור האפליקציה הזו. אני פשוט התחברתי לאפליקציה, תכף נראה איך. עשיתי בעצם סט לברייקפוינט, מעין ביינד לברייקפוינט האלה, ונותן לאפליקציה לרוץ, אוקיי? זה כל מה שאני צריך לעשות. ברגע שאני עושה את זה, כבר אני מפיק את הvalue הזה. זו הסיבה שבעצם מתוך 50 פרמטרים שיש לי בדף, אני יכול בעצם להתמקד בכאלו שהם רלוונטיים, אוקיי? זה חשוב גם בתור פנטרשן טסטר וגם בתור כאלה שמזמינים את השירות, זה value שאתם תקבלו מהפנטרשן טסטר או מהקוד ריוויו, וזה בעצם מאוד מאוד מעצים אותו, מאפשר לו בעצם להתפקס על דברים שקיימים באפליקציה. אני רוצה לדבר, אני לא אדגים פה אינסטרומנטיישן, אני רוצה אבל כן להזכיר לכם את זה, כי בסוף אנחנו בעצם נדבר על יתרונות וחסרונות שימוש בדיבאגינג לעומת אינסטרומנטיישן, אוקיי? יש המון המון כלים היום בשוק שבעצם משתמשים בטכנולוגיה של אוטומטיק דיבאגינג, אוטומטיק אינסטרומנטיישן. בשביל לבצע בעצם את כל הדבר הזה בצורה אוטומטית. והיתרון הוא בעצם שלא צריך סורס קוד בשביל להשתמש בדבר הזה. זה נכון שזה עוזר לי לבצע קוד ריוויו, אני לא צריך את הסורס קוד של האפליקציה בשביל לבצע את זה, אוקיי? כל מה שאני צריך זה בעצם גישה לאתר שהוא לייב, שהוא בעצם חי. אינסטרומנטיישן בעצם אומר שאני עכשיו משנה את הקוד on the fly, כלומר יש לנו בעצם איזשהו קוד מסוים שרץ, בזמן התרגום הזה מהבייט קוד לאסמבלי, יש לנו בעצם אפשרות לשנות את הקוד ולהזין בעצם כל מיני פעולות שיעזרו לנו לנטר את האקטיביטי של המערכת בשלב יותר מאוחר. למשל, במקום לשים breakpoint ב-SQL, אני בעצם מבצע פה איזושהי שתילה של פקודה שבעצם תדווח לי כל פעם שיש איזשהו SQL במערכת. אז מה אנחנו בעצם רוצים להפיק מכל התהליך הזה? אנחנו בעצם רוצים לשלוח HTTP request, לראות בעצם את ה-runtime data, להבין איפה אנחנו בעצם צריכים להתמקד, ואחרי זה גם כן להגיע ל-line of code. Okay? מה בעצם השלבים לביצוע של הדבר הזה? כלומר, איך אנחנו עכשיו מגיעים ממצב שיש לנו איזשהו PT לעשות, איזשהו design review, ואנחנו רוצים להשתמש בטכנולוגיה הזו, מה בעצם הצעדים שאנחנו צריכים לבצע? Okay? אני אדבר כרגע על צעדים שצריך בשביל לבצע שימוש בעצם בדיבאגר. שוב, מאוד מאוד פשוט, יכול מאוד מאוד להקל את החיים בפנטרשן טסטינג. יש בעצם שורה אחת שאנחנו בעצם צריכים להוסיף ל-JVM argument במקרה של Java. Okay? השורה הזו בעצם הופיעה כאן. זו שורה שבעצם אנחנו צריכים לכלול בסטארט-אפ סקריפט של האפליקציה. אם אנחנו בעצם מדברים על Web Application, על Tomcat, זה בעצם שורה שאמורה להיות בטומקאט. הפורט שאתם רואים שם זה פשוט הפורט שאנחנו בעצם נתחבר אליו, נתחבר בעצם באמצעותו לאפליקציה, ונדבג אותו רימוטלי, אוקיי? מה שזה אומר, זה אומר דבר כזה. אנחנו לא חייבים לבצע את הפעולה הזאת של ה-Hybrid Penetration Testing או Hybrid Code Review מתוך המכונה שמריצה את האתר. אנחנו בעצם יכולים לבצע את זה ברימוטלי, אוקיי? כלומר, אני מהלפטופ שלי יכול להתחבר רימוטלי כמובן ולבצע רימוט דיבאגינג לאיזושהי אפליקציה שרצה על סרבר מרוחק. אני כן צריך שהסרבר בעצם יאפשר את התקשורת לפורט 8000. אחרי שאני עושה בעצם את הדבר הזה, יש בעצם המון IDEs, המון בעצם כלים שיכולים לעזור לי לנטר את הטראפיק ואת כל מה שקורה בעצם מתוך האפליקציה. בין היתר כמובן יש לנו פה את Eclipse, Eclipse הוא בעצם IDE, open source, מאוד מוכר, מאוד אהוב, אפשר בעצם להשתמש בו בשביל להתחבר פשוט לאפליקציה ברימוט, ולבדוק בעצם את כל הנתונים שעוברים שם ב-runtime. אוקיי? אז שוב, הפעולה עצמה, שולחים את ה-request, בודקים בעצם את ה-runtime data, ועושים בעצם איזשהו תעדוף, איזשהו prioritization לאטאק וקטור שלנו, אוקיי? Okay? יש אקטיביטי שמעניין אותנו, אנחנו נתמקד שם, נתקוף שם. אין אקטיביטי, לא נתקוף, אוקיי? Okay?
אנחנו יכולים בעצם מתוך עשרות, אם לא מאות של בעצם attack vectors, פשוט לפסול קרוב לחצי מה-attack vector שלנו, ובעצם להיות הרבה הרבה יותר יעילים עם הזמן, שאנחנו בעצם משקיעים באותו תהליך של הסקיורטי. לייב דמו. מה שאני בעצם יראה כאן, זה איזושהי דוגמה בעצם די פשוטה, שמראה בעצם איך אפשר לבצע את הדבר הזה. איך אני בעצם בתור פנטרשן טסטר, יש לי איזשהו אתר, שהוא למעלה, הוא רץ, אני עכשיו רוצה להתחבר אליו רימוטלי, ואני רוצה להשתמש בטכנולוגיה הזו של אינטראקטיב, ראנטיים, בעצם מוניטורינג, על מנת בעצם לייעל את התהליך שלי בתור פנטרשן טסטר. שאלות לפני שאנחנו מתחילים עם הדמו. דמו קצר, פשוט. משתמש בזה הפעם. אוקיי, אז אמרנו בעצם כמה צעדים יש לנו כאן. יש לנו בעצם, בתור התחלה, עכשיו שומעים? אמרנו בעצם שיש כמה צעדים בעצם שאנחנו צריכים לבצע. אנחנו נתחיל בעצם לראות את האתר שאותו אנחנו בודקים, אוקיי? מה האתר שאותו אנחנו בודקים? מישהו מכיר את האתר הזה? שמעתי שם וואבסטפ איפשהו, נכון. מי שלא מכיר, אתר מעולה, בנצ'מרקינג. לגמרי. מה שאנחנו בעצם רוצים לבצע עכשיו, זה את הקונפיגורציה שדיברנו עליה. כלומר, אם עכשיו אני משתמש ב-OASP VM בשביל להריץ את הדבר הזה, אני עכשיו צריך לפתוח את הדיבאג פורט, אוקיי? איך אני עושה את זה? כמו שאמרנו, מגיע לסטארט-אפ סקריפט של הטומקאט, ובסך הכל משרשר ל-Java Options את האופציה להתחבר ב-Remote Debugging. ברגע שאני בעצם עושה את זה, צריך לבצע ריסטארט לטומקאט. אוקיי? כי זה בעצם שהפורט יהיה למעלה ויאזין. אחרי שאני בעצם מבצע את הפעולה הזו, הפעולה הזו בעצם מאפשרת לי להסתכל לתוך הטומקאט, מה שקורה בתוך הטומקאט. כלומר, אם עכשיו אני אראה לכם את האקליפס, אוקיי? זה האקליפס, אוקיי? אין לי כאן את הקוד בכוונה. רציתי להראות לכם שהדבר הזה עובד בלי קוד, לא של הפרוביידר, אין לי פה בעצם את הקוד של MySQL, אין לי פה את הקוד של האתר. כל מה שאני עושה כרגע זה בעצם מגדיר פרופיל של התחברות מרחוק בדיבאגינג. סך הכל מגדיר פה Remote Java Application. לא צריך סורס של שום דבר, אוקיי? מגדיר את ה-Remote Java Application. יש לי פה בעצם את ה-IP של ההוסט, של אותו VM שהוא הוסטד על המחשב שלי במקרה הזה. יש לי פה בעצם את הפורט שבחרתי, זה בעצם הפורט 8000 שהזנו שם. וכל מה שאני בעצם צריך לעשות עכשיו, זה דיבאג פשוט. אוקיי? טכנולוגיה מאוד מאוד פשוטה. אחרי שעשיתי את הדבר הזה, בעצם מה שנשאר לי לעשות, זה אימפורט לכל הברקפוינט. זה בעצם כל הרשת של הברקפוינטים, שבעצם תתפוס את הפעילות של הפרוביידר שלנו. אוקיי? במקרה הזה עשיתי אימפורט. בסוף ההרצאה, מי שירצה לקבל פקאג' של ברקפוינטים, מוזמן לשלוח אליי אימייל, זה הופיע בעצם בסוף. אני בעצם אשלח לו פשוט פקאג' של ברקפוינטים, שיכולים בעצם לעזור לו מאוד להתחיל את התהליך הזה. אוקיי? זה ברקפוינטים בעצם לפרוביידרים ידועים כבר. במקרה הזה, יש לנו פה בעצם ברקפוינט על Execute Query של SQL. מה שנשאר לעשות, זה הכל. כן? אנחנו עכשיו עברנו בעצם את סטייפים 1 ו-2, אנחנו מוכנים לצאת לדרך. אנחנו עכשיו ניגש שוב פעם לאתר עצמו. ונלחץ פה קליק על הלינק. כמו כל פנטרשן טסטר, יש פה בעצם איזשהו קליינט סייד פרוקסי. אנחנו רואים שיש פה בעצם יוזרנם ופסוורד. נשנה פה בעצם את הפסוורד, סתם כדי להבין שזה, אנחנו עשינו את זה. ונראה מה קרה לנו כאן. מה שקרה כאן, זה בעצם שהיה לנו פה breakpoint hit, אוקיי? כמו שאמרנו, הרשת שלנו בעצם, תפסה כאן איזשהו SQL activity. מה אנחנו בעצם מפיקים מזה? אנחנו בעצם מפיקים מזה המון. למה המון? בתור התחלה, אנחנו רואים פה בדיוק את השאילתה,
אוקיי? זאת אומרת, זו בדיוק השאילתה שאנחנו בעצם רוצים לראות. מקודם בעצם, בלי היכולת להסתכל לתוך האפליקציה, הייתי עושה את זה בשיטה של בלק בוקס. הייתי עכשיו מזין איזשהו ערך, מנחש שאולי הוא מגיע ל-SQL, ואז מנסה אולי להזין גרש שם ולראות אם אני מקבל exception. אין לנו פה את הניחוש הזה. אין פה מקום בעצם ל-false positives, לטעויות, אוקיי? מה שאנחנו בעצם רואים פה זה באמת את ה-SQL שהגיע לאפליקציה. אני גם כן רואה את ה-text value 2111 הזה שהזנתי קודם, כדי להבין שזה ערך בעצם שאני שיניתי. בנוסף לדבר הזה, כמו שאמרנו בעצם קודם, יש לנו גם כן אפשרות להגיע ל-user code. כלומר, עכשיו אנחנו נמצאים ב-provider level, זה משהו שמשותף לכל האפליקציות, אוקיי? אנחנו עכשיו בעצם רוצים להגיע ל-provider level, סליחה, ל-user level. אנחנו רואים שסך הכל זה מידע שנגיש לי בצורה מאוד מאוד נוחה כאן, אוקיי? הוא ב-stack trace. זה בדיוק ה-JSP page שבעצם משמש אותי בעת הבקשה הזו. יש לי פה בעצם את ה-JSP page ויש לי בעצם את ה-line of code. כלומר, אם אני עכשיו רוצה להגיע לתהליך של code review, אני גם יכול להשתמש בזה וללכת ולהסתפקס בדיוק בשורות הרלוונטיות, בדיוק ב-JSP הרלוונטי בעצם שמכיל את הקריאה ל-execute statement. יותר מזה, זאת אומרת, ברגע שאני רוצה להמשיך את התהליך הזה ולנסות ממש לפרוץ לאפליקציה, כן, אני אעשה משהו סופר פשוט. הגיע חזרה לאפליקציה, login failed. כמובן, הזרנו בעצם user ו-password לא קשורים. לוחצים פה בעצם קליק. ברב כמובן תפס את הבקשה הזו. אפשר להגיע לברב ולהגיד, טוב, ראיתי עכשיו שאני באמת נמצא בפסוורד, אין אחריי כלום, אני עושה משהו סופר טריוויאלי, אוקיי? סופר טריוויאלי ברמה כזו שהדבר הזה בעצם אמור לעבור את הלוגין, נכון? מאוד מאוד פשוט. עשיתי פורווד, קיבלתי פה בעצם היט. בהיט עצמו אני יכול פשוט לוודא שזה בדיוק מה שהזנתי. בצורה סופר פשוטה, אוקיי? אתם ממש רואים פה את הסלקט, אין פה צורך לנחש. אנחנו רואים שבעצם זה הערך שהזנתי, אני רואה שהזנתי פה את הגרש, את האור 3.3. אני ממשיך בעצם לתת לאפליקציה לרוץ. אני יכול בעצם לחזור חזרה ל-WAFSAP, ואנחנו רואים הלו יוזר אחד, אוקיי? הצעדים שעשינו הם מאוד מאוד פשוטים, הוואליו שאנחנו מקבלים הוא עצום. אוקיי? אנחנו לא צריכים לנחש יותר אם יש לנו LDAP, דירקטורי, טרוורסל, פייל סיסטם, אקסס, אין מה לנחש, אוקיי? אין מה לקחת עכשיו רשימה של vulnerabilities, להצליב את זה עם פרמטרים ולעבור פרמטר, אוקיי? זו עבודה מאוד מאוד סיזיפית, שבעצם רק מעט penetration testers באמת מבצעים אותה, אוקיי? כולם בדרך כלל הולכים לפי תחושת בטן, כולם בעצם לוקחים פרמטר מסוים ואומרים, אוקיי, אני רוצה להתמקד בזה כי זה נראה לי משהו שמגיע לדאטאבייס, אני רוצה להתמקד בזה כי זה נראה לי משהו שמגיע לאיזשהו פייל סיסטם, אוקיי? ומתמקדים בעצם שם, וזה בעצם אחד מהחסרונות הכי גדולים בפנטרשן טסטינג, אוקיי? אם אנחנו בעצם לוקחים את זה, זה הופך את הפנטרשן טסטר למשהו שהוא מעין הייבריד. הוא גם כן מבצע, משתמש בעצם בתבונה שלו, אבל הוא גם משתמש בעצם ממה שיש לנו מאחורה בהקשר של הראנטיים אקטיביטי. שאלות לגבי הדמו. כן. שאלה מצוינת, אוקיי? אז אופר שואל פה בעצם, מה הברייק פוינטים, מה הם יכולים לתפוס חוץ מאשר SQL? למעשה, אם נחשוב על איך בעצם שהאפליקציות בנויות, אוקיי? נחשוב על אפליקציה שמבצעת, סתם לדוגמה, File System Access, פונה ל-Active Directory, עושה וריפיקציה של יוזר, ואחרי זה מבצעת איזשהו XPath מול איזשהו XML, אוקיי? כל אחת בעצם הפעולות האלה משתמשת באיזשהו provider מסוים. ל-Active Directory יש איזשהו provider. האפליקציה עצמה לא פותחת socket TCP בעצם מול ה-Active Directory ועושה שם רושמת דברים לסטרים, משתמשים תמיד בפרוביידרים, גם לגבי פייל אקסס, אוקיי? בפייל אקסס, אפליקציה שמשתמשת בפייל אקסס, יש בעצם את Java IO, אוקיי? שאפשר בעצם להשתמש ב-Java IO בשביל לגשת לפייל אקסס. כלומר, גם ברמה של ה-Java, זאת אומרת, אם אתה רוצה להגיע לגישה של פייל סיסטם, אתה יכול בעצם לשים ברייקפוינטים של פייל סיסטם. LDAP, ברייקפוינטים של LDAP, XPath אותו כנ"ל. זאת אומרת, אין בעצם איזושהי פעולה, אם נחשוב על זה, כל הנכסים החשובים באמת שאנחנו רוצים להגיע אליהם בתור תוקפים,
הם בסופו של דבר צריכים לעבור דרך איזשהו פרוביידר. בין אם הפרוביידר הזה זה Java framework, כמו למשל file system, לבין אם זה דאטאבייס, Oracle, MySQL, NoSQL, אוקיי? כל דאטאבייס שהוא בעצם. עכשיו שוב, זה לא רק בג'אווה, זו דוגמה של ג'אווה, זה עובד אותו דבר גם לגבי PHP, .NET, Node.js וכולי וכולי, אוקיי? תשובה, הבנת? אוקיי. In memory state, כן, זה בעצם, שוב, in memory state זה בעצם משהו שאפשר, הדבר הזה זה לא בעצם פתרון קסם לכל הבעיות, זה בעצם איזשהו כלי שמאוד מאוד מעצים את היכולות של אותו penetration tester. נכון, אוקיי? אם יש לך בעצם את האפליקציה, אתה גם כן יכול לשים breakpoints כמובן בקוד של ה-application code, אוקיי? השיטה הזו היא בעצם שיטה שבעצם אומרת בוא נתמקד בפרוביידר לבל, כי בכל מקרה האפליקציה תעבור דרך שם, ומשם בעצם נעשה trace back ל-user code, ל-application code. כן. שאלה מצוינת, אנחנו ניגע בה בהמשך, יש שקף בדיוק על זה. כן. אוקיי, אז בעצם בעיות לוגיות באפליקציה. בעיות לוגיות באפליקציה אלה בעיות שאנחנו כן יכולים לנסות ולעזר במידע הזה בשביל לנתח, אוקיי? אבל זה לא בא ו... תודה אבי. לא בא בעצם ומזהה בעיות לוגיות באפליקציה, זה בעצם בא ואומר מה כל הדברים החשובים מבחינת הפנטרשן טסטר שקורים באפליקציה. בעיות לוגיות יכולות להיות כמו למשל... עברתי פה איזשהו דף בלי לבצע בדיקה מקדימה, עברתי איזשהו סטפ בוויזארד, אוקיי? אתה יכול לחשוב על זה בתור גישה לסיסטם, לסשן. יש המון פעמים שבעצם אתה יכול להתייחס לסשן בעצם בתור איזשהו נכס שאתה רוצה לבדוק את כל הדפים שניגשים לסשן, בין אם זה שומרים מידע בסשן, בין אם זה בעצם לוקחים, קוראים מידע מהסשן. אם אתה בעצם מסתכל על זה בצורה הזו, אתה גם יכול להבין מה בעצם כל הפלואוז שבעצם קוראים או כותבים לסשן, ויכול באמצעות זה לנסות לאתר איזה שהן פגיעות לוגיות. אבל שוב, הפוקוס כאן זה בעצם על כל המסה הקריטית של כל מה שפנטרשן טסטר בא ומנסה לתקוף. עוד שאלות לפני שממשיכים הלאה? כן. Distributed environment. ותפרט. נכון. אוקיי, שאלה טובה. בעצם מה שנשאל כאן זה מה קורה אם יש לנו בעצם מערכות של מולטי-טיר. יש לנו בעצם פרונט-אנד, יש לנו בק-אנד, יש לנו דאטאבייס. לא מדובר בעצם בשרת אחד כמו שאנחנו רואים כאן. זה לא VM אחד שבעצם יש לו טום-קאט ובעצם מריץ את האפליקציה. יש לנו פה בעצם כמה טירים. התשובה היא די פשוטה. אם זה בעצם, אם יש לך בעצם גישה לטירים האלה, אתה יכול להתחבר מ-ID 1, מ-Eclipse 1, בעצם לכמה טירים, לבצע בדיוק את אותו דבר. לעשות אימפורט לאותם ברייקפוינטים. אם יש לך טיר שאתה בעצם חושד בו יותר, כי אתה אומר, תקשיב, זה הפרונט-אנד, איכשהו פחות מעניין אותי, זה מה שהלקוח ביקש, אני רוצה להתמקד בבק-אנד. תתחבר לבק-אנד, ותבצע בעצם את הדבר הזה עבור הבק-אנד. כבר עונה על זה. אוקיי, מבחינת קורלציה בין הנתונים, יש בעצם כמה דרכים לבצע את זה. מבחינת penetration tester שעושה את זה בעצם בצורה ידנית, אתה יכול לבצע קורלציה, סתם דוגמה אחת, זה למשל באמצעות values שאתה בעצם מכניס. אם אתה עכשיו מבצע לוגין, והלוגין הזה בעצם מתבצע איזשהו קוד בפרונט-אנד, לוקחים את הדבר הזה ואחרי זה שולחים אותו לבק-אנד ושולחים אותו לעוד בק-אנד, יש ככל הנראה איזה שהם values שבעצם יעברו בין הטירים האלה, כמו למשל היוזרניים שלך. אתה יכול להזין איזשהו משהו מאוד יוניקי ובעצם לראות איך אתה בעצם עוקב אחרי הדבר הזה, אוקיי? כמובן שוב, אנחנו די מוגבלים כאן כי אנחנו עדיין
אנשים, אנחנו אמנם הייבריד משתמשים ב-Runtime Technology, יש כלים שעושים את זה בצורה אוטומטית, אוקיי? ואז בעצם יש להם יכולת יותר לעקוב אחרי הדברים האלה, מג'נרטים random values, עוקבים אחרי זה, שולחים המון בקשות וכו'. אוקיי, אז live demo ראינו. קצת חסרונות ויתרונות. כן, חסרונות ויתרונות, אוקיי. מבחינת להשתמש ב-Runtime, ב-PT או ב-Code Review. אז אמרנו שיתרונות, כמובן מקבלים פה באמת המון value בשביל הכסף, אוקיי? שוב, אם אתם אנשים שמזמינים penetration testers, חבל על הכסף שלכם, חבל על הזמן שלהם, תבקשו מהם, תשתמשו ב-Runtime Interactive Manual Penetration Tester, או שוב, Code Review, אוקיי? זה שווה את זה, זה מאוד פשוט, זה חינמי, אין פה איזשהו משהו שעולה כסף במה שהראיתי, סך הכל לפתוח דיבאג פורט ולהתחבר מאקליפס, זה משהו מאוד מאוד פשוט. הידע שזה מצריך זה ידע מאוד מאוד בסיסי, זה לא ידע מאוד מאוד מתקדם, זה סך הכל לבצע הטאץ' לאפליקציה בזמן שהם מבצעים את ה-PT או את ה-Code Review. כמובן שבהמשך לזה גם כנושא את ה-PT או את ה-Code Review הרבה יותר אפקטיבי, אוקיי? אנחנו לא רודפים אחרי We're not chasing ghosts, נכון? לא נלחמים בעצם תחנת רוח. כל הדברים שאנחנו בעצם מחפשים אחריהם, זה דברים שקיימים באפליקציה, הם אמיתיים, הם שם. Simple to use, כמו שאמרנו, לא משהו מורכב פה, משהו יחסית די straightforward, פשוט. חסרונות. זה כן דורש גישה לסביבה שנבדקת. כלומר, אם יש לי עכשיו סביבת production, אף אחד לא סביר שמישהו יפתח בעצם debug port בסביבת production, אוקיי? זה למשל אחד מהחסרונות. יש המון חברות שבעצם אומרות, כן, יש לי רק סביבת production, 10% מהפרודקשן זה תמיד QA ואנחנו בעצם עושים את החשיפה בצורה הדרגתית. בסדר, אפשר להתייחס בעצם בתור סביבת QA ואפשר אולי כן לפתוח שם את הדיבאג פורט. אבל כן צריך בעצם איזושהי גישה, אוקיי? זה חיסרון. צריך בעצם את האפליקציה למעלה ועובדת. אתם לא יכולים לקחת איזשהו קטע קוד ובעצם לעשות אותו קוד ריוויו מאוד מאוד ספציפי תוך כדי שימוש בטכנולוגיה הזו. כן צריך שהאפליקציה תהיה למעלה. פרודקשן כבר דיברנו. זה בהמשך לשאלה שנשאלה קודם, אוקיי? אז דיבאגר בעצם הוא מאוד מאוד פשוט לשימוש, ראינו בעצם דמו, באמת דמו קצר שמדגים כמה צעדים מאוד מאוד פשוטים, איך מתחברים, משתמשים בזה, מעולה בעצם לעשות identification של entry point לאפליקציה, אפשר בעצם לשים breakpointים שיראו לנו איך אנחנו בעצם מתחילים את העיבוד של ה-user input, מקל על החיים בהקשר של code review, הוא כן יכול להיות מוגבל כשיש בעצם heavy traffic, למשל 200 סלקטים בפייג' אחד, אוקיי? ושם זה בדיוק הנקודה שבו אנחנו בעצם נפנה לפרופיילר. פרופיילר זה בעצם כלי שברגע שאנחנו עושים לו הוק, הוא לא עוצר כל פעם שהוא פוגש את הסיקוול הזה. הוא בעצם אוסף את הנתונים וממשיך הלאה, אוקיי? ממש חצי אוטומטי כבר למה שדיברנו. בגלל שיש לו את היכולת הזו, אז הוא בעצם יכול לאסוף המון המון SQLים, ואתה פשוט יכול לעשות Ctrl F על הvalue שאתה הזנת. יש לך דף לוגין שמבצע 200 שאילתות, שום בעיה, תזין את הvalue יוניקה שלך. תפעיל את הפרופיילר, Ctrl F, תחפש את הvalue שלך. ושם יש לך בעצם SQL. כנ"ל לגבי כל אקטיביטי אחר, אוקיי? זה הכל, סיימנו. המייל שלי כאן, אם אתם בעצם רוצים לקבל את ה-breakpoint pack, פשוט תשלחו אליי אימייל, שימו בעצם בכותרת OAS BP pack, שאולי הוא יגיע לג'אנק בטעות. ואני בעצם אענה לכם ויבצע בעצם attachment ל-breakpoint pack. שאלות לגבי מה שדיברנו היום. זו שאלה מצוינת, ונכון, כשאתה בדרך כלל עושה penetration testing בצורה מסודרת או code review, יש לך בעצם איזושהי פגישה עם הצוות פיתוח, אתה בעצם מדבר, ואתה מנסה להבין מהם מה באמת קורה באפליקציה. א', הם לא תמיד אמינים, אוקיי? גם מפתחים. זאת אומרת, זה לא מתוך כוונת זדון, פשוט שכחו, הם לא מכירים את החלק הזה בקוד, בדיוק כתבו, היו אחרים על מודול אחר וכולי, אוקיי? דבר שני, מאוד מאוד קשה להגיע לרמה הזו,
של איזה דף ואיזה פרמטר משתמש במה. זאת אומרת, אתה עכשיו יכול לקחת אפליקציה, למפות את כל הדפים ולהגיד, תקשיב, זה משתמש ב-SQL, זה משתמש ב-LDAP, זה משתמש ב-XPath, זה משתמש ב-XPath, זה מאוד מאוד קשה, אוקיי? זה גם המון המון שאלות, לשאול המון מפתחים שלא זוכרים את הדברים האלה, הם כתבו את הדברים האלה במשך שנים, אוקיי? הם לא יודעים בעצם מה קורה בכל דבר. זה סופר פשוט, אתה פשוט עושה attach, עושה אינפורמציה, זה הכל. אוקיי? עוד שאלות. כן. אז בדוטנט יש גם כן דיבאגינג, זאת אומרת, כמעט בכל שפה שאנחנו בעצם מדברים, אני בעצם בכוונה הזכרתי שפות שיש להן איזושהי שפת ביניים, אוקיי? דוטנט זה אחת מהן, כי בעצם מאוד מאוד קל משפה כזו להגיע אחרי זה חזרה לקוד, אוקיי? מאוד קל כי בעצם יש לך סטרקטריס מלא של הקוד, אתה בעצם יכול לעשות גם כן רוורס אנג'יניר לבייט קוד עצמו, או ל-MSIL, ולראות בעצם את הקוד עצמו. לכן זה בדיוק אותה צורה, אתה יכול בעצם לבצע את הדבר הזה גם כן בדוטנט, גם בג'אווה, שוב, Node.js, PHP וכולי. גם יש כלים של דיבאגינג, יש גם כלים של פרופיילינג, מאוד נפוץ בשוק. כן. C ו-C++ זה פחות טריוויאלי. פחות טריוויאלי, אתה בעצם צריך להגיע למצב שאתה שם native breakpoints, זה הופך להיות הרבה יותר מסורבל והרבה יותר פשוט. לכן אמרתי שבעצם הדרך הזו הרבה יותר אפקטיבית והרבה יותר פשוטה, כשמדברים בעצם בשפות כאלו. שאלה אחרונה לפני שאנחנו מסיימים? מצוין.